רוצה? אני לא שומעת, מה את רוצה? תגידי שאבא ישמע אותך, מה את רוצה לעשות? לא, אתה רק תגידי בקול רם. את רוצה לראות אותם משחקים כדורגל או שאת רוצה לשחק? את רוצה לשחק כדורגל? כן? אז תגידי לרותם שאת גם רוצה לשחק. תקראי לו, תצעקי לו. היא גם רוצה לשחק. מיכלי, מה את עושה? מיכל, את מפריעה להם. בואי, מתוקה, בואי. מה קרה, מיכל? מה? לא שמעתי. מה את רוצה? לא הבנתי. תתקרבי, אני לא שומעת. תדברי בקול רם. כאילו שתעבור אותו בחומה. די, אל תיבט, תמסור. מה? אני לא מבינה אותך, את מדברת נורא חלש. יצא, תביא. בטח שלא! לא היה. לא היה, מה? לא היה. לא שמעתי. מה? את רוצה את סבא? את רוצה את סבא? סבא ציקו? מה את רוצה להגיד לו? שאת רוצה לשחק כדורגל? ראית איך רותם משחק יפה? כדורגל הוא אלוף? רותם אלוף בכדורגל, מיכלי? מה? לא הבנתי. את רוצה לשחק איתם גם בכדור? מעיין? מה אתה עושה? מה? לא שמעתי, תסתובב אליי, תגיד לי. קרב נמלים? זה לא עליו, תודו. אתה נותן להם מהדוריטוס שלך ואז יש קרב? כן, הן נלחמות על האוכל. באמת? איפה? תראה לי. הנה, למשל, זאת הרגה 10 נמלות. 10 נמלים? מה, היא אכלה אותם? אבא של עמית, הוא פרסן, אתה תתרגל. שמתי כמה והיא תחפה אותם עם הגב הספיצים שבתור, באמת. מיכל? מיכל? זה לא היה כזה כואב. התעצבנת? כל הכבוד, מיכלי. 3, 4.
רותם? מה זה הגול הזה? מה העניינים, מיכלי? אנחנו הולכים הביתה. אני יוצא מעיניים ומרים, אוקיי? מה? יש ילדה שמשחקת עם הכדורסל והכדור מפונצ'ר. אז אני אביא לה, כי הוא מפונצ'ר. אין לה מה. אני לא יודעת. מה אתה עושה? היה זה נמלות. נמלים. נמלים. טוב. ביי!